שיעורנו היום באמת מתחיל עצוב, לעילוי נשמתו של שלמה בן שאול והינדי, שנהרג בעזה אתמול, והלוויה הייתה היום, הנכד של שולמית, שמשתתפת איתנו כאן קבוע. יש לו כאן גם בשילה עוד משפחה רחבה ומסועפת. שתי בנות. כן, החיים. דודות, אחיינים. כן. כן, אנחנו עדיין בעיצומו של דבר. אז שיעורנו מוקדש קודם כל לשלמה בן שאול והינדי. אני לא מכירה אותו, אני מכירה את המשפחה היטב, אבל אותו לא זכיתי. זה עצוב. ושיעורנו מוקדש לעילוי נשמת ורדית, בת אבשלום הלוי. ושיעורנו מוקדש לכל הנופלים, לכל ההרוגים במלחמה המתמשכת. ולרפואת כל הפצועים, להשבת כל החטופים, לתבונה וגבורה למנהיגי ישראל שידעו להנהיג אותנו בדרך נכונה וטובה. ושיעורנו מוקדש לרפואת אח של אביגיל, מנחם יצחק בן חנה דבורה, שתהיה רפואה שלמה בתוך שאר חולי עם ישראל. ובימים אלה של שלושת השבועות של האבל על חורבן הבית, אז שיעורנו מוקדש כתמיד ויותר מתמיד לבניין שלם ולהשלמת גאולתנו. אז יהי רצון שמה שנלמד פה יהיה לכל הדברים האלה ויוסיף זכויות בעולם. אנחנו באמת עם נושא מתאים, אני יודעת איך לקרוא לזה. שלום ענת, ערב טוב. ותרצה, איזה כיף. אנחנו עם בניין בית ראשון, אז כמו שכתבתי לכם בזימון לשיעור, בניין בית ראשון זה מבוא והקדמה לבניין בית שלישי בעזרת השם. זה מוסיף מקדש בעולם, אני מקווה שזה יקדם לנו את המקדש שאנחנו צריכים לטפל בבניינו. נקרא שוב את שני הפסוקים החשובים האלה, שבמקור אחד, והבית אשר בנה המלך שלמה להשם, 60 אמה אורכו ו20 רוחבו ו30 אמה קומתו. והאולם על פני היכל הבית, 20 אמה אורכו על פני רוחב הבית, 10 באמה רוחבו על פני הבית. אז אני אומרת בקיצור מה שראינו פעם שעברה, שבפסוק ב' מדברים על המקדש ומתכוונים רק לקודש הקודשים, שפה בצד שמאל בסרטוט, מה שכתוב פה הדביר, ולקודש. זה הבית. ואז בפסוק ג' מוסיפים את האולם. האולם לכאורה, לפי מה שכתוב כאן, הוא לא חלק מהבית. הוא איזושהי תוספת לבית. ולכן הוא בפסוק נפרד, והמידות שלו בנפרד, וכל המידות של הקודש וקודש קודשים היו קודם ביחד. האולם הוא באמת איזושהי כניסה למקדש, וראינו שהוא לא היה במשכן, ולמרות שהוא לא היה במשכן, קובע הרמב"ם במקור 3 פה לפנינו בהלכה ה', אלו הם הדברים שהם עיקר בבניין הבית, קודש וקודש קודשים ואולם.
ושלושתם נקראים היכל, או שלושתם נקראים מקדש. כלומר, הרמב"ם מבאר פה שלמרות שבפסוקים האולם הוא לחוד מהבית, שזה הקודש וקודש הקודשים, אז להלכה האולם הוא כבר חלק מהמקדש, למרות שהוא לא היה במשכן. ובאמת, יש דיונים שלמים על מה קדושתו של האולם. האם קדושתו היא כשל הקודש, או אולי קדושתו היא כשם, כקדושת הרחבה שמסביב לו. ואנחנו לא נכנסים לזה עכשיו בעומק, זה לא שהוא מקדש, אבל אני רק אומרת שסביב האולם הזה יש המון המון דיונים וגם המון מחלוקות על איך הוא היה נראה, על מה היה הגובה שלו. הנה כאן בסרטוט שבשמאל, הגובה שלו 120 אמות. יש כאלה שאומרים, אכן זה היה הגובה שלו, כך כתוב בדברי הימים ראינו. יש כאלה שאומרים, זה היה הגובה החיצוני, אבל הגובה הפנימי היה כגובה כל המקדש, והיו פה עוד 2 קומות למעלה. יש כאלה שאומרים, לכל המקדש היו עוד 2 קומות למעלה, וכל המקדש התקרה שלו הייתה 30 אמה גובה, אבל מעל היו עוד 2 קומות עד גובה 120 אמה. בקיצור, רבות המחלוקות כאן. אני מכל הדברים בחרתי נקודה אחת, נשאלה פה השאלה בשיעור שעבר, מה תפקידו של האולם? אז קודם כל עיקר תפקידו לשמש כניסה למקדש. עוד איזשהו שלב בין העזרה שסביב לבין הקודש שבפנים. אז זה האולם, אבל ולא היו עושים בו כלום בעצם. זה מה שהיה בו, הנה, העתקתי לכם פה מהרמב"ם, מה שהיה פה. 2 שולחנות היו באולם, מבפנים, על פתח הבית, בתוך האולם. סך הכל האולם היה דבר לא גדול מבחינת השטח שלו, היה ענק מבחינת הגובה, אבל לא מבחינת השטח. אז 2 שולחנות, אחד של שיש, נותנים עליו את לחם הפנים בכניסתו. כל שבת מחליפים את לחם הפנים על שולחן לחם הפנים. אז את 12 האכלות הנכנסות, לפני שמכניסים אותם לקודש, ששם עומד שולחן לחם הפנים, מניחים אותם על שולחן של שיש שעומד באולם. ואחד, אני ממשיכה לקרוא פה במקור 4, ואחד של זהב, שולחן של זהב, נותנים עליו את לחם הפנים ביציאתו. כלומר, מכניסים את 12 האכלות, מורידים את 12 האכלות הקודמות משולחן לחם הפנים, תוך כדי שכבר מכניסים את האכלות החדשות, כי שולחן לחם הפנים אסור לו להיות ריק אף רגע, ואז את הלחם שירד מוציאים ומביאים לשולחן הזהב, שבאולם הזה של הכניסה. ומכאן נלמד הכלל שמעלין בקודש ולא מורידים. מעלים בקודש. הלחם היה בהתחלה על שולחן של שיש, ואחרי שהוא משמש בקודש בשולחן לחם הפנים, כשמורידים אותו, שמים אותו על שולחן של זהב, כי מעלים בקודש ולא מורידים. אז אחרי שהוא היה על שולחן לחם הפנים, הוא כבר לא יכול לחזור לשולחן של שיש, אז הוא יורד לשולחן של זהב. והכהנים מקבלים אותו לאכילה בטהרה בתוך תחומי העזרה המקודשת. זה עיקר מה שהיה באולם, ועוד היה בצדדים של האולם, היו תאים לסכינים שהשתמשו בהם במקדש.
וזהו, זאת אומרת, האולם באמת היה מין אולם כניסה לקודש. זהו, עד כאן מה שלמדנו בשיר שעבר בהרחבה, ועוד טיפה הרחבה עכשיו. לפני שאנחנו עוברות לנושא הבא, מישהי רוצה לומר, לשאול, להגיד, להעיר משהו? מוזמנות. כן, הודיה. אז אני הבנתי שהבית זה גם ההיכל וגם הקודש הקודשים ביחד, זה הבית. כן, אבל בסופו של דבר כל זה נקרא בית, יחד עם האולם. למרות שבאמת הפסוק בהתחלה אומר, הבית זה קודש וקודש הקודשים, כמו שהיה במשכן. אבל הפסוק הבא מוסיף את האולם, והרמב"ם אומר, האולם הוא חלק מהמקדש לכל דבר. אז כשאומרים היום הבית או בית המקדש, הכוונה לשלושת החלקים האלה ביחד. כן. אני רק בגלל המילים, אז היכל זה מה שאת אומרת זה הקודש, והקודש הקודשים זה הקודש הקודשים. רגע, אז לא רגע, בערך, אבל רגע. מה שכתוב פה היכל, לפעמים קוראים היכל לקודש. לפעמים קוראים היכל לכל הקומפלקס הזה של המקדש. ואותו דבר קודש הקודשים, שהוא כאן עכשיו איפה שהסמן שלי, לפעמים הוא נקרא דביר, ולפעמים דביר נקרא כל המקדש. אוקיי, כן. טוב, תודה. כן. עוד מישהי? זאת מערכת של הנחת לחם מלבד השולחן שהיה במשכן, או זה תחליף לשולחן? היה בתוך ההיכל שולחן? רגע, נעשה סדר. בהיכל הזה, שפה אפשר סמן שלי, שזה הקודש, היו מנורה בדרום, פה, שולחן לחם הפנים בצפון, פה, ומזבח הקטורת כאן. 3 דברים. חוץ משולחן לחם הפנים פה, היה באולם 2 שולחנות קטנים, אחד של שיש ואחד של זהב. שעליהם לא כתוב בתנ"ך, זה חז"ל, זה רמב"ם, אם אני לא טועה בתנ"ך הם לא נזכרים. אז העבירו, כעבור שבוע העבירו את הלחם לאולם, או שזה לחמים אחרים? 12 כיכרות לחם הפנים היו מובאות בשבת, מונחות על שולחן השיש פה באולם. משולחן השיש ישר לקחו אותם, פשוט זו הייתה תחנה. ישר באותה שבת לקחו אותם לשולחן לחם הפנים שעמד פה בקודש. באותו זמן שהניחו אותם על שולחן לחם הפנים, הורידו משולחן לחם הפנים את הלחם משבת שעברה, ומיד הביאו אותו לשולחן הזהב שעמד באולם. ומשולחן הזהב הכהנים יכלו לקחת אותו לאכול. לא לקחת אותו הביתה, לאכול אותו שם, אבל כן. זה נשמע לי כמו חדר אוכל בקיבוץ. בקדושה, אחרי טבילה, רק הכהנים, בטהרה, כן, לא כמו חדר אוכל בקיבוץ, כן. אבל נכון שהכהנים היו אוכלים ביחד, כי תחשבו, 12 כיכרות, זה לא מעט, כל כיכר היא לא דבר קטן, היא דבר די גדול, יותר גדולה מכיכר לחם שאנחנו קוראים היום. אז היה צריך בהחלט להתקבץ הרבה כהנים, נכון? ואכלו בעמידה. לא יודעת, לא זוכרת, לא, למה בעמידה? לא חושבת. כי לא כתוב שהיו שם כיסאות. נכון, אבל יכול להיות כיסאות בצד, על יד, הם לא חייבים לאכול בתוך האולם, הם יכולים לאכול גם בעזרה הקרובה, פה בחוץ. לא, יש גבול, אני חושבת, לכמה שהם יכולים לעמוד. כן. כן. מעניין. אז אנחנו עוברות לנושא שהרבה קולמוסים נשברו עליו,
ואנחנו לא נעשה עליו דוקטורט שלם, אבל דוקטורט קטן. הפסוק הבא, שלמה בונה את המקדש, כן? אז הנה הפסוק הבא. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. זה כל כך חשוב, רגע, נראה את הקטע כולו. תסתכלו, פה שלמה מתחיל לבנות את המקדש. הדבר הראשון שאומרים לנו זה המידות הפנימיות של המקדש, קודש קודשים, קודש ואולם, ועוד לפני שאומרים שום פרט אחר, החלונות. וואו. אנחנו לא היינו אומרים ככה, אנחנו היינו אומרים קודם 1000 דברים אחרים. לא. כותב ספר מלכים, אומר הפריט הראשון שאני מציין במקדש, זה החלונות. אז לא סתם נשברו עליהם כל כך הרבה פירושים. ויעש לבית חלוני שקופים אטומים. אז רד"ק אומר, שקופים אטומים. מה זה שקופים אטומים? תרגם יונתן. פתיחן מלגב וסתימן מלבר. כלומר, פתוחים מבפנים וסתומים, סגורים מבחוץ. כאילו הקיר של המקדש היה מאוד עבה, אנחנו עוד נראה את זה, הוא היה מאוד עבה. אז זה לא כמו החלונות בימינו שאין הבדל בין הבפנים שלהם לבחוץ שלהם, כי הקיר שלנו עוביו, לא יודעת כמה, 15 סנטימטר. העובי של קיר המקדש היה מאוד עבה, ולכן אפשר לצייר שהחלון הוא רחב בתוך המקדש וצר בצד החיצוני של הקיר. רחב בצד הפנימי של הקיר וצר בצד החיצוני של הקיר. ובדברי רבותינו ז"ל אומר רד"ק בהפך זה. שקופים אטומים, אומרים חז"ל, שקופים מבחוץ ואטומים מבפנים. זאת אומרת, רחבים בצד החיצוני וסגורים בצד הפנימי, הפוך ממה שיונתן תרגם. ואומרים חז"ל, תכף נראה את זה בחז"ל, למה זה ככה? למה פתח גדול בצד החיצוני וקטן בצד הפנימי של המקדש? בגלל לא לאורה אני צריך. אני לא צריך את האור מבחוץ. כלומר, אומר רד"ק לפי חז"ל, אני אומרת מראש, אל תהיו נבוכות אם תתבלבלו. זה מאוד מבלבל. אז זה רק ההתחלה, זה מאוד מבלבל. לא להיות נבוכות. תכף אנחנו נעשה לנו סדר. אז אומר רד"ק לפי חז"ל, כלומר לפי חז"ל החלונות רחבים מבחוץ, בצד החיצוני של הקיר, וצרים בצד הפנימי של הקיר, כלומר בתוך בית המקדש. הפך מנהג העולם. לא ככה היו עושים חלונות בבית. בחלונות בבית היו עושים הפוך. לומר שאינו צריך לאור העולם. המקדש לא צריך את אור העולם כי הוא מאיר לעולם. הוא לא צריך את האור של השמש. הוא מאיר באור רוחני לעולם. טוב, אז בואו נראה את חז"ל בכל זאת. אז חז"ל אומרים כך. העתקתי מדרש אחד, זה מופיע בכמה מקומות. זה שאמר הכתוב, השם חפץ למען צדקו.
יגדיל תורה ויאדיר. ישעיהו, השם חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, פסוק שאנחנו כל כך מכירות היטב. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לא בשביל שאני צריך לנרות, הזהרתיך על הנרות. מה אתה חושב, אני צריך את האור של המנורה? אין לי מספיק אור בשמיים. לא צריך את האור של המנורה, אלא לזכותם. אני נותן לכם להדליק את המנורה במקדש, בשביל שיהיה לכם עוד זכויות, עוד מצוות, זה עוד זכויות. שנאמר, ונהורה ימי שרי, האור שורה עם הקדוש ברוך הוא. אז האור שורה עם הקדוש ברוך הוא, אז הוא לא צריך את האור של 7 הנרות של המנורה. אז למה הוא אומר לנו להדליק את המנורה במקדש? בשביל להוסיף לנו מצוות. כי יגדיל תורה, אצל מישהי זה הפלאפון שמציק לנו, תחלישו את הפלאפונים שלכם. השם חפץ להצדיק אותנו, השם חפץ לזכות אותנו, להוסיף לנו זכויות, ולכן הוא מגדיל תורה, לכן הוא מוסיף מצוות ומוסיף מצוות, כדי שכל מצווה שאנחנו מקיימים, יהיה לנו עוד זכויות. זה כמובן לא פשט הפסוק, אבל כך דורשים אותו חז"ל. וכתיב בתהילים, גם חושך לא יחשיך ממך, ולילה כיום יאיר, כחשיכה, כאורה. בא ללמדך שאינו צריך לנרות של בשר ודם. אולי זה שלך? אולי? תחליש את הטלפון שלך? תדע, כשאדם בונה בית, עושה לו חלונות, צרות מבחוץ ורחבות מבפנים, כדי שיהיה האור נכנס מבחוץ ומאיר בפנים. כאן זה כאילו הפוך. צרות מבחוץ ורחבות מבפנים. ושלמה שבנה את המקדש לא עשה כך, אלא עשה חלונות צרות מבפנים ורחבות מבחוץ, כדי שיהיה האור יוצא מבית המקדש ומאיר לחוץ. אני רוצה להגיד על כל אתם לא צריכות כל כך להתאמץ על זה, כי זה באמת מבלבל וכתוב פה כל פעם דבר והיפוכו, אבל אני רוצה להגיד שהאור במקדש היה מהמנורה. 7 נרות שמן קטנים, זה האור של המקדש. נכון שאנחנו נראה אחר כך ששלמה עשה עוד הרבה מנורות, אבל מלכתחילה מנורה. והחלונות הם גבוהים מאוד, אנחנו נראה, הם בגובה של המקדש, המנורה עומדת על הרצפה, החלונות הם בגובה של המקדש. אז בכלל כאילו, הסיכוי שאיזשהו אור יצא מהמקדש החוצה, זה לא האור של המנורה יוצא החוצה, זה האור של השכינה, זה האור של הקדושה, זה האור של הקדוש ברוך הוא יוצא החוצה. רגע, ושלמה כשבנה בית המקדש, הוא לא עשה כמו כל בן אדם, אלא הוא עשה את החלונות צרות מבפנים ורחבות מבחוץ, כדי שיהיה האור הרוחני יוצא מבית המקדש ומאיר לחוץ. שנאמר, ויעש לבית חלוני שקופים אטומים, כלומר בפנים כאילו אטום, צר, ובחוץ רחב, שהאור הרוחני יוצא החוצה. להודיעך שכולו אור ואין צריך לאורם. השם לא צריך את האור של השמש. ולמה ציווה אתכם? לזכותכם. לכך נאמר, בהעלותך את הנרות. זה בדיוק השם חפץ למען צדקו. השם חפץ להצדיק אותנו,
לזכות אותנו, להרבות לנו מצוות. לכן הוא אומר לנו, תדליקו נרות במקדש. ולא עוד, אלא אם אתם זהירים להדליק את הנרות לפניי, אני מעיר לכם, אורה גדולה לעתיד לבוא. זה כבר לא קשור לנושא, אבל לא יכולתי לפספס את השתי שורות האחרונות האלה. שנאמר, קומי אורי כי בא אורך וכבוד השם עלייך זרח, כי הנה חושך יכסה ארץ וערפל לאומים. על כל העולם חושך, ועלייך, עם ישראל, יזרח השם. וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך ומלכים לנוגה זורכך. כל העולם החושך, עלייך יש אור השם, ולכן כל העולם הולך לאורך. קומי אורי כי בא אורך, יום יבוא ואור עם ישראל יאיר לעולם כולו. וזה האור שיוצא מהמקדש, האור השכינה, אור השם. אחרי שהצלחנו להסתבך לגמרי, עם צר בפנים רחב בחוץ, או רחב בפנים צר בחוץ, ומה באמת מוציא את האור, ואיך צריך לעשות בשביל שהאור כן ייכנס או לא ייכנס פנימה, אז נראה את אברבנאל. אברבנאל שאומר ככה, סיפר הכתוב שעשה לבית חלוני שקופים אטומים. ומהמפרשים כתבו שהיו שקופים מבחוץ, רחבים כאילו מבחוץ, בצד החיצוני, ואטומים מבפנים. הצד הפנימי היה הצר יותר. כדברי חכמינו ז"ל, שאמרו לא לאורה אני צריך. רוצה לומר שיהיו רחבים מבחוץ וצרים מבפנים, הפך מנהג העולם. אני עושה את החלונות של המקדש, הפוך מכל העולם. אני עושה אותם צרים בפנים ורחבים בחוץ. הפוך ממה שכל העולם עושה. רוצה לומר שהקדוש ברוך הוא לא היה צריך אור מוחש בביתו, כי באורו נראה אור. אומר אברבנאל זה דרך דרש. כי כבר התבאר במופתי הנדסה, לפי חוקי ההנדסה הבסיסיים ביותר, מפני היות החלונות רחבות מבחוץ וצרות מבפנים, הולכות בשיפוע, ירבה יותר האור בבית, כמו שכתב הרלב"ג. כלומר, חז"ל אומרים, שקופים אטומים, כלומר רחבים בחוץ וצרים בפנים, בגלל שהשם אומר, אני לא צריך את האור מבחוץ, אני מוציא לכם את האור מבבית. אבל אומר אברבנאל, זה מדרש, כי לפי ההנדסה, אם זה רחב בחוץ וצר בפנים, הפוך, זה מביא את האור מבחוץ הביתה. אז חז"ל נתנו פה מדרש, אבל זה לא מתאים למה שאנחנו יודעים מהחוקי הפיזיקה. וכמו שכתב הרלב"ג, ולא רק הוא, אז עכשיו מנסה אברבנאל לעשות לנו סדר. אז פירוש ראשון זה שחז"ל אומרים שהיה צר מבפנים ורחב מבחוץ, ואברבנאל אומר זה לא מסתדר עם ההנדסה. אז זה כנראה לא, זה מדרש להגיד שלא לאורה אני צריך, אבל זה לא. אולי הפוך, אולי צר מבחוץ ורחב מבפנים, כמו שחלק מהפרשנים אומרים. אומר אברבנאל, ויותר נכון לפרש בזה, שהם שמות הפכיים. מה זאת אומרת הפכיים? שקופים, אטומים, רוצה לומר שקופים, מלשון פתיחה והשקפה. כמו והשקף אבימלך מלך פלישתים בעד החלון, וירא והנה יצחק מצחק את רבקה אשתו. משקיף,
רואה? או כמו שכתוב בשופטים על אם סיסרא, בעד החלון נשקפה ותייבב אם סיסרא. נשקפה, מסתכלת. ואטומים, זה הפוך, מלשון סתום, אטום. כמו אוטם אוזנו מזעקת דל, גם הוא יקרא ולא יענה. אוטם זה סוגר. או גם אוויל מחריש, חכם יחשב. אוטם שפתיו, מי ששותק, נבון, הוא יחשב לנבון. אוטם זה סוגר. עכשיו אומר אברבנאל פירוש אחר שעוד לא שמענו. עניינו, שהיו החלונות האלו עשויים בתיקון מלאכה, כמו אשנבים וחרכים. כלומר, רגע, הנה הוא מסביר, כדרך שעושים המלאכים מעניין סבכה דקה כסדקים דקים, שהמלאכים עומדים שם בחלונות ההם, והם רואים את הכל, ואינם נראים, לפי שהיה אם כן בחלונות ההם חלק פתוח וחלק סתום, כמו חלון סורגים היינו קוראים לזה היום, כאילו הם מורכבים משניהם, שקופים, אטומים, סורגים, קצת פתוח, קצת אטום, קצת פתוח, קצת אטום, אז אם אתה עומד מבפנים, אתה רואה חוצה, אבל מבחוץ לא רואים, כאילו אני לא צריך את האור מבחוץ. אז זה פירוש אחד של אברבנאל, שונה מכל הפירושים הקודמים, שזה היה סורגים כאלה, לא דווקא מברזל, כן, אבל ממשהו, וככה היו החלונות של המקדש, ולכן שקופים אטומים, היה פס שקוף, פס אטום, פס שקוף, פס אטום. פירוש אחר מביא אברבנאל, ואפשר עוד לפרש חלוני שקופים אטומים, שהיו חלונות מעוקמים, לא היו הולכים על זווית ישר, כיוון שהקיר היה עבה, אז אפשר לעשות את החלון לא בקו ישר מבפנים החוצה, אלא בקו עקום מבפנים החוצה, כמו שעושים בחומה הרחבה מאוד, שעושים באשנב עקום כדי שלא ייכנסו חיצים, ולזה קרם שקופים אטומים, כלומר הם קצת פתוחים, כלומר הם באמת פתוחים, אבל הם אטומים כי הם הולכים בסיבוב, הם לא הולכים ישר, אז זה נראה לך שהם אטומים, בעצם הם פתוחים, אבל הם פתוחים בסיבוב, בזווית, ולכן הם פתוחים אטומים. אבל בא אברבנאל ואומר פירוש אחרון, מדהים, אף פעם לא שמעתם את הפירוש הזה עד היום. ומאשר אמר הכתוב, ויעש לבית, חלוני שקופים אטומים, ולא אמר ויעש בבית, אדרוך אני דרך אחר מהפירוש. אני דורך, עושה לי שביל אחר של פירוש, והוא ששקופים אינם פתוחים, לא? שקוף זה לא בהכרח פתוח, כי מעניין ההשקפה והראייה, כלומר שאפשר לראות דרכם, נכון, כמו שאמרנו קודם, שקוף, משקיפה מהחלון, זה רואה, אפשר לראות דרכם. אבל ידמה ששלמה ציווה לעשות חלונים מזכוכית, לשים בבית, במקדש, כדי שיכנס בהם האור, ולכן הם שקופים, ולא יראה אדם בהם דבר, וזה אמרו, ויעש לבית חלונים שהם שקופים, רוצה לומר נראים ובהירים בעצמם, אבל היו אטומים, כי זה זכוכית, זה אטום, זאת אומרת זה מצד לצד, זה לא פתח, זה זכוכית, כמו חלון סגור,
אז הוא שקוף מבחינת שאפשר נכנס דרכו אור, הוא שקוף, אבל הוא אטום מבחינת שהוא אטום, הוא סגור מצד לצד. והיו אטומים כי לא היו פתוחים, כי הם סתומים בזכוכית, להיותם מזכוכית. ותראו אברבנאל, וגם היום ינהגו בבניינים הגדולים לשום אותם בקירות הבתים. עוד בימי אברבנאל בבתים רגילים לא שמו זכוכיות בחלונות. אז הוא אומר רק בבתים מיוחדים, גדולים, שמים גם היום זכוכיות. ועוד דילגתי פה על קטע שהוא מסביר מה זה הזכוכיות האלה ששמים בחלונות, כי אף אחד לא אולי יבין אותו. כן, אז ראינו פה פירושים רבים, שזה היה צר מבפנים ורחב מבחוץ, או הפוך, צר מבחוץ ורחב מבפנים, או סורגים כאלה לא מברזל, אלא סורגים אולי מעץ, כאלה שדרכם פתוח, אז חלק שקוף, חלק אטום, או חלון שהולך בזווית, ואז הוא פתוח, אבל לא רואים שהוא פתוח, אז הוא כאילו אטום, או חלון שהוא עם זכוכית, סגורה, כלומר הוא אטום עם זכוכית, אבל היא שקופה, רואים דרכה, או אור נכנס דרכה. עד כאן דברנו לענייני החלונות. מי רוצה לומר משהו על החלונות השקופים אטומים? כן, הודיה. בזמן הזה עוד לא היה זכוכית, נכון? בזמן בית המקדש? היה זכוכית? בטח שהיה זכוכית. כן? מה, בארכיאולוגיה מוצאים מלא זכוכית, אבל נכון שאני לא זוכרת עכשיו מאיזה תקופה זה התחיל. אז שווה לי, אז נבדוק, נסתכל. זה נראה לי הגיוני מה שהוא אומר, אם זה זכוכית, זה ממש כן? הגיוני. אנחנו גם נבדוק לפי המילים, שזה ממש בדיוק המשמעות של המילים. שקופים אטומים. כן, גם הפירושים האחרים יפים. פשוט אני חשבתי שעוד לא היה זכוכית בכלל. אנחנו נבדוק באנציקלופדיה מקראית, ונבדוק בערך זכוכית, ונראה מה שיגידו לנו. כן. אברבנאל היה מאוד מלומד, זה נכון, אבל הארכיאולוגיה בימיו לא הייתה מפותחת כמו שהיא בימינו. כן, עוד מישהי? לזכוכית היו, אולי לא בשימוש בבניינים, אבל... ברור שהיו, אבל אני לא יודעת מאיזה תקופה, זה אני לא רוצה להגיד, ברור שהארכיאולוגיה מלאה כלי זכוכית, אני לא רוצה להגיד, לא סגורה על עצמי כרגע מאיזה תקופה, לא חשבתי על זה, הייתי בודקת מראש, אבל נכין שיעורי בית אחרי השיעור, לא באמצע השיעור, הודיה, אנחנו עכשיו לומדים. כן. עוד מישהי? אוקיי. אז אנחנו עוברות לסעיף הבא. הפסוקים הבאים הם אלה. הם קצת פה, יש באמצעות כמה דברים, נראה אותם. זה הפסוקים הבאים, אבל בתוכם יש עוד כמה דברים אחרים, אז אני הורדתי את הדברים האחרים כדי שיהיה לנו מרוכז רק נושא אחד, שהוא גם ככה מספיק גדול וסבוך. ויבן על קיר הבית יציע סביב. את קירות הבית סביב להיכל ולדביר. ויעש צלעות סביב. היציע התחתונה 5 באמה רוחבה. והתיכונה 6 באמה רוחבה. והשלישית 7 באמה רוחבה. כי מגרעות נתן לבית סביב חוצה, לבלתי אחוז בקירות הבית. פתח הצלע התיכונה אל כתף הבית הימנית, ובלולים יעלו על התיכונה, ומן התיכונה אל השלישים.
ויבן את היציע על כל הבית, 5 אמות קומתו, ויאחוז את הבית בעצי ארזים. טוב, כל מילה לחוד הבנתם, אבל את העניין הכללי לא הבנתם. נכון? נכון. יש כאן יציע, יש כאן משהו סביב לבית, לא לכל הבית, סביב רק להיכל ולדביר. יש כאן ליציע, יש כאן צלעות, יש כאן תחתונה, תיכונה ושלישית, יש כאן 3 קומות, יש כאן הרוחב של התחתונה 5 אמות, הרוחב של האמצעית 6 אמות, הרוחב של העליונה 7 אמות. יש כאן איזה מגרעות במקדש סביב כלפי חוץ. יש כאן משהו שמוזכר כמה פעמים לבלתי אחוז בקירות הבית. יש כאן משהו עם הפתחים של הדבר הזה. ויש כאן איזה לולים שעולים בלולים אל היציאים האלה, אל הצלעות האלה. עולים מהראשונה לתיכונה, ומהתיכונה לעליונה. וכל יציע קומתו 5 אמות. והוא אחוז איכשהו עם המקדש. אז במקום שאני אתחיל להסביר כל מילה, וזה מסובך, אז צילמתי לכם פה צילום, צילמתי מהמקדש הראשון, כן, מהספר, וזה הציור, תסתכלו. זה הקיר של המקדש. כאן הקודש, ועוד פנימה קודש הקודשים. הנה המנורות, הנה מזבח הקטורת, את שולחן לחם הפנים לא רואים, כי הוא בצד ימין יותר, וכאן לא רואים אותו. עכשיו יש כאן יציאים, הנה קומה תחתונה, 5 אמות רוחב, קומה תיכונה, 6 אמות רוחב, קומה שלישית, עליונה, 7 אמות רוחב, אותו דבר מהצד השני. והיציאים האלה אחוזים על קירות הבית, על קירות המקדש. קיר המקדש למטה הוא רחב, אחר כך הוא נעשה צר יותר, ואז הקומה האמצעית של היציע האמצעי מונחת על הקומה התחתונה ועל הקיר של ההיכל שהוא אמה אחת יותר פנימה. לקומה השלישית, שוב, הקיר של המקדש הוא קצת יותר צר באמה אחת, ואז מונחות פה קורות של עצים, שהם התקרה של היציע האמצעי, והרצפה של היציע העליון, הקומה השלישית, ולכן כל יציע הוא יותר רחב באמה מזה שתחתיו. וכל היציעים האלה, הגובה של כל אחד זה 5 אמות, ולכן הם ביחד 15 אמות, ועוד העובי של הקרשים פה באמצע, והמקדש כולו הוא 30 אמה. לכן היציעים האלה הם קצת יותר מחצי גובה המקדש, בגובה. והחלונות היו פה למעלה, לא ציירו אותם בציור הזה, בציור אחר אנחנו נראה, אולי לא העתקתי פה עוד ציור אחר, אבל בפעם הבאה נצלם ציור עם החלונות. רגע, קודם נקרא כמה הסברים. אז הציור הזה לנגד עיניכם, מקווה שזה ברור, זה ציור מאוד יפה בעיניי. הבעיה היחידה פה בציור הזה,
זה יש 1000 פירושים, אבל לרוב הפירושים, עוד פעם, ויבן על קיר הבית יציע, שזה 3 הקומות האלה, רגע נקרא עוד פעם את הפסוקים, עכשיו הם יהיו יותר מובנים, ויבן על קיר הבית יציע סביב, כל המבנה הזה החיצוני לבית, נקרא יציע או יציעים, את קירות הבית סביב, הוא מקיף את קירות הבית סביב, אבל לא את כל הבית, רק את ההיכל והדביר, רק את הקודש וקודש הקודשים. הוא לא מקיף את האולם לרוב השיטות. והיה צלעות סביב, היציע הזה נקרא גם צלעות. היציע התחתונה 5 באמה רוחבה, התיכונה, זאת אומרת שמעל 6 באמה רוחבה, השלישית העליונה 7 באמה רוחבה. כי מגרעות נתן לבית סביב חוצה. מגרעות בקיר של המקדש היה כל פעם פחות ופחות, על ידי זה נוצר מדרגה, זה המגרעות. מדרגה כזאת, לבלתי אחוז בקירות הבית. אני לא רוצה שהיציאים האלה יהיו תקועים בקיר של המקדש, עוד נדבר על זה. אז הם יהיו רק מונחים על הקיר של המקדש, לא תקועים בתוכו, מונחים על המגרעת הזאת, על האמה הזאת של קיר המקדש שהולך ויורד. פתח הצלע, על הפתח עוד לא דיברנו, פתח הצלע התיכונה אל כתף הבית הימנית, נדבר על זה תכף, ובלולים יעלו על התיכונה, עולים מהתחתונה לקומה האמצעית ומהאמצעית לשלישית, בלולים, תכף נדבר מה זה, פסוק י' ויבן את היציע על כל הבית 5 אמות קומתו, גובה כל יציע כזה 5 אמות, ויאחוז את הבית בעצי ארזים. התקרה והרצפה של היציעים האלה היא מעצי ארזים. וזה אחוז על קיר בית המקדש, לא תקוע בפנים אלא מונח. איפה זה? איפה זה? פה. מונח על הקיר של המקדש. לא תקוע אלא מונח. עכשיו נראה כמה פרשנים שיסבירו לנו פה עוד כמה דברים, ואז זה יהיה ממש פשוט. ויבן על קיר הבית יציע סביב, הוא הנקרא צלע, ונקרא ביחזקאל תא, וקרא אותם צלעות, כי ב3 שמות אלו נקראו. כלומר, היציעים והצלעות והתאים זה אותו דבר. אנחנו עוד לא דיברנו מה עושים בהם, זה נדבר בהמשך. זה בכל אופן לא חלק מהמקדש, אלא זה כבר קדושה של הזרה, של מחוץ למקדש, אבל צמוד למקדש, צמוד. פתח הצלע התיכונה, פסוק ח', אל כתף הבית הימנית. עכשיו הוא מדבר על הפתח. מאיפה נכנסים לחדרים האלה, לצלעות האלה, ליציעים האלה? זה חדרים. בלשון ימינו היינו קוראים לזה חדרים. לכל מיני צרכים של המקדש. לשים שם בגדים, לשים שם כל מיני דברים שצריך למקדש. מאיפה נכנסים? אומר הפסוק, פתח הצלע התיכונה אל כתף הבית הימנית. ימין בתנ"ך זה תמיד דרום, כי בתנ"ך עומדים עם הפנים מזרחה, וכשמסתכלים עם הפנים מזרחה, אז ימינה זה יהיה דרום, שמאלה זה יהיה צפון. כשאברהם רודף אחרי לוט, עד משמאל לדמשק, זה מצפון לדמשק. תימן, היא נקראת תימן, כי היא בדרום. ואחורה, כשמסתכלים מזרחה, הפנים למזרח,
אז מאחורה זה הים. לכן ים תיכון נקרא בתנ"ך הים האחורי, או הים האחרון. כי כשאני עומדת עם הפנים מזרחה, וזה המצפן של התנ"ך, הפנים מזרחה, אז מאחוריי זה הים. אז פתח הצלע התיכונה, מאיפה נכנסים לחדרים האלה, לצלעות האלה, ליציאים האלה? אל כתף הבית הימנית. אינו אומר, הנה אני קוראת פה ברד"ק, אינו אומר שהצלע הייתה פתוחה לבית, לא. לא היה לתאים האלה פתח לתוך המקדש, לא ולא. אלא אומר כי הפתח שהיה בין התחתונה לתיכונה, היה לרוח דרומית של הבית. מהכיוון הדרומי, וכן מה שבין התיכונה לעליונה, הפתחים היו לצד רוח דרומית של הבית. אם נחזור לציור, הנה פה. מפה היו נכנסים אליהם, מהצד הדרומי של הבית. הקיר של המקדש בפנים היה שלם לחלוטין, ואלה כבר לא בקדושת מקדש, אלא בקדושת העזרה שמסביב למקדש. נמשיך ברד"ק. והנה אמר שהצלעות היו פתוחות זו לזו. איך הן היו פתוחות זו לזו? ואתה אומר שהיו לא, ואתה אומר במה היו עולים מזו לזו. במה היו עולים מקומה לקומה בחדרים האלה, בתאים האלה? לא במעלות אבנים, לא במדרגות, ועצים, לא במדרגות מעצים, אלא ובלולים יעלו על התיכונה, ומן התיכונה אל השלישי, אל העליונה. לול הוא עמוד חלול, עשוי מעלות, עשוי מדרגות סביב, והעולה בו עולה דרך ההיקף, והיורד בו יורד דרך ההיקף. וכן תרגם יונתן ובלולים ובמסיבתה, כלומר במבנה עגול שיש לו מדרגות מסביב, מוצאים את זה בחלק מהמקומות בחפירות הארכיאולוגיות, ואז כשאתה עולה ומסתובב, היינו קוראים לזה היום מדרגות לולייניות, אבל מדרגות לולייניות היום זה על סביב עמוד אחד מרכזי, והמדרגות מסביב לעמוד. פה זה חלל, והמדרגות מסביב לחלל. לזה נקרא לול. כמו ערובה, ומסביב לה המדרגות. בקיצור, מדרגות לולייניות. אולי מזה בא לולייני? מלול? לא יודעת. ויבן את היציע על כל הבית. מה זאת אומרת היציע? רגע. סליחה. לבריאות. תודה. מזל שאין ברכה לפני אפצ'י, אפשר להספיק לברך. מה זאת אומרת היציע על כל הבית? אומר הרד"ק, זה לא על הבית, זה כמו עם כל הבית. כלומר שהוא בונה אותו, כשהוא בונה את הבית, הוא בונה אותו צמוד עם הבית, את היציע הזה. וכן, הוא אומר, הרבה פעמים יש לנו... מה זה היציע? כמו עם... שלום תרצה, מה את אומרת? מה המטרה של היציע? מה התפקיד שלו? א', אנחנו עוד נראה, תודה על השאלה הטובה, לכל צורכי בית המקדש, תחשבו, צריך בבית המקדש יש מאות כהנים ולוויים, מאות כלי נגינה, מאות בגדי כהונה שאי אפשר לקחת אותם הביתה, צריך להשאיר אותם במקדש, מאות כלי עבודה של כל מיני בזיחים ומזרקים ומגרפות ומאות דברים, צריך מקום להניח אותם. הנה, ביציעים האלה, אנחנו עוד נראה את זה. תודה. תחשבו, לכל
לכל כהן יש, ניקח סתם דוגמה בקטנה, לכל כהן יש את הבגדי כהונה שלו. עכשיו, אחד שמן, אחד רזה, אחד בן 14, אחד בן 70, אחד, רציתי להגיד אחד קטוע יד, אבל לא יכול לעבוד כהן קטוע יד, אז סליחה. אבל כל מיני, אז עכשיו, הבגדי כהונה חייבים להיות מדודים על הכהן הספציפי הזה. כלומר, זה לא כמו שהיה פעם בקיבוץ, שכל אחד היה תא גדול, וכל אחד היה בא ולוקח, זה היה צר, זה היה רחב, לא משנה, אתה לוקח. לא, הבגדים צריכים להיות מדודים על ידי החייט על הגוף של הכהן. אז אם אתה בן 14, זה מודדים לך בגדי כהונה מסוימים, ואם אתם צריכות לשאול ממתי בן 14 יכול לעבוד במקדש, אז זו שאלה טובה, הוא יכול להתחיל לעבוד במקדש, אבל בדרך כלל זה לא היה מקובל, אבל אני מניחה שהיו גאונים וחרוצים שהיו כבר מתחילים מגיל 14, זה תלוי בכל מיני מחלוקות, אבל, ואחרי זה כשהוא יהיה בן 16 והבגדים האלה יהיו כבר קטנים עליו, צריך יהיה לתפור לו בגדים חדשים, ההוא בן 70, צריך בגדים אחרים, אחד שמן, אחד רזה, כל אחד היה תא עם השם שלו, עם הבגדים שלו, כי הוא בא שבועיים בשנה, הוא צריך למצוא את הבגדים שלו. זה לא שיש איזה ארון כללי שהוא יכול לקחת, לא. זה הבגדים שלו. תחשבו איזה לוגיסטיקה מטורפת צריך במקדש בשביל כל זה, ולכן צריך מלא מלא מקום. אז רק רגע נראה, ויבן את הרד"ק פה, ויבן את היציע על כל הבית, אומר הרד"ק זה לא על הבית, כי ראינו זה היה בצד של הבית, בהיקף, כמו עם כל הבית, כמו שכתוב לנו במשכן, ויבואו האנשים על אנשים, להביא את כל התרומות שלהם למקדש, למשכן. מה זאת אומרת על אנשים? זה עם אנשים. ועוד, כל היציעים לא היו על הבית, אלא סביב סביב. כמו שראינו בציור. והמלבי מדייק לנו עוד כמה דברים קטנים פה, נחזיק מעמד עוד רגע, ויבן על, כי זה גומר לנו את הנושא הזה, ויבן על, זאת אומרת, אפשר אין סוף למה כמה להשתעסק איתו, אבל אני בוחרת, כן, אנחנו לא... ויבן על קיר הבית יציע סביב את קירות הבית סביב סביב להיכל ולדביר, והיה צלעות סביב, רוצה לומר שהיציע היה נבנה מקירות הבית, שלא היה ביציע אלא 3 קירות, והקיר הרביעי הוא קיר הבית, שהייתה היציע מדובקת אל הקיר של הבית, כן, כמו שראינו בציור, ליציע עצמו יש 3 קירות, והוא דבוק לקיר של הבית. סביב להיכל ולדביר, שהיציע היה סביב להיכל ולדביר, ולא סביב האולם. ולכן אמרתי שהציור הזה הוא בעייתי, כי בציור הזה יש כאן רווח קצת גדול, נראה לי, בין הכניסה להיכל לבין מזבח הקטורת. משהו פה בפרופורציות לא מסתדר, אבל בכל אופן היציעים כנראה לא הקיפו את האולם, אלא רק את הקודש והקודש קודשים. פסוק ו', היציע התחתונה 5 באמה רוחבה. קומת כל יציע, כלומר הגובה, היה 5 אמות, כמו שכתוב בפסוק י' שקראנו. והיו תחתיים, קומה למטה, שניים ושלישיים, קומה עליונה. בעניין שהיו מגיעים עד אמצע גובה ההיכל, בערך אמצע גובה ההיכל, שלמעלה מהם היו חלונות ההיכל. ובכל 5 אמות של גובה תא אחד, כנס בחומה, כלומר בקיר של המקדש, נכנס אמה אחת. כמו שראינו בציור, כדי שלא יצטרך לעשות נקבים בקיר של המקדש. לא רוצים לעשות חורים בקיר של המקדש, כדי להחזיק
את הרצפה או את התקרה של התאים שקדושתם פחותה. אז לא יכולים לעשות חורים בקיר של המקדש שקדושתו יותר. ולכן עשו את הפטנט הזה שהקיר של המקדש יש בו מגרעות, ואז הקרשים מונחים עליו ולא תקועים בתוכו. ובכל 5 אמות כנס בקיר של המקדש אמה פנימה, כדי שלא יצטרך לעשות נקבים בחומה, להניח בהם את ראשי קורות היציע. אחרת איך מחזיקים אותם? זה שאמר כי מגרעות נתן לבית סביב, מגרעות כלומר כניסה פנימה, לבלתי אחוז בקירות הבית, שלא צריך יהיה לתקוע בתוך הקיר של הבית, אלא רק להניח על קיר הבית. ומצד זה היה היציע התיכונה, רחבה אמה יותר וכן העליונה, כדי שיהיה מקום להניח את הקורות הרזים האלה. שאלות עד כאן, הגיגים, תובנות, אנחנו עוזבים את הפסוקים האלה, בפעם הבאה יהיה לנו כבר פסוקים אחרים. מי רוצה לומר משהו? אני לא הבנתי איפה נכנסים לתאים, פה מבחוץ? פה מבחוץ, פה. ויש מדרגות בחוץ? לא, המדרגות בפנים. אוקיי, המדרגות בפנים מקומה לקומה לקומה. הבנתי. והכניסה היא מבחוץ. אז יש כניסה ואתה נכנס למדרגות ומטייל לך, והולך מסביב סביב ויוצא פה. תודה רבה. ממש מעניין. יופי, חברות יקרות. שוב יהיה לימודנו לעילוי נשמתו הקדושה והטהורה של שלמה בן יהודה ושאול, הנכד של שולמית לוויתן. בתוך שאר ההרוגים על קידוש השם, העם והארץ. שיהיה לנו בשורות טובות, ישועות, חמות, להתראות. שלום. אמן.